שלום, שמי תרצה רפאלו, אני אחות יועצת הנקה במרכז הרפואי הלל יפה. אותי אתם פוגשות בדרך כלל אחרי הלידה. ואם לא תפגשו אותי, אני רוצה לתת לכם מספר טיפים להנקה נכונה. לפני שנתחיל בדגשים, במשפט, למה חלב אם הוא כה חשוב? הוא עונה על כל הצרכים של התינוק ב-100%. הוא מסייע בהתפתחות תקינה של כל המערכות של התינוק, הן מבחינה קוגניטיבית, תזונתית, מוטורית וכדומה. וליתרונות לאם הוא מנקה ומקבץ את הרחם ומעלה את המצב רוח ומחזק את הקשר בין האם לילוד. הגעתן הביתה, תכינו לכם קן להנקה. שימו לכם, קרוב אליכם, נשנוש, בקבוק מים, טטרה, כל מה שצריך בסביבתכם, אפילו פירות יבשים, שיהיה לכם נעים. כעת אני אדגים לכם על הצמדה הנכונה. אני לוקחת את התינוק כשהידיים שלי מתחת לבית השחי, ועם האצבעות אני נותנת לו תמיכה בעורף. מקרבת אותו אליי ומחבקת אותו. אור לאור, חשוב מאוד, קוראים לזה skin to skin, זה תורם המון גם לתינוק וגם לאם. ואחר כך אני משכיבה אותו כשהגוף שלו מופנה כלפי הגוף שלי, שהגובה של השפתיים שלו והאף, אחד מול השד שמאל והברכיים מול שד ימין. אני מחבקת אותו ומצמידה אותו עם המרפק שלי ועם היד. אני שמה בעורף שהידיים שלי מחבקות אותו מאחור. עם היד החופשייה אני לוקחת את היד ושמה מתחת לשד, מפמפמת טיפה, לוקחים את השד ואני לוחצת טיפה על מנת לעשות את הפתמה, לשים אותו מול האף, אוקיי? וברגע שהתינוק מריח את החלב הראשוני שנקרא קולוסטרום, הוא פותח את הפה, לא למהר להכניס את הפתמה באופן מיידי, לחכות עד שהוא פותח את הפה. ואז להביא את התינוק לשד, ולא את השד, לא לסובב את השד. אנחנו צריכות להישאר במקום, באותו מקום, ולא להזיז את הגוף שלנו. רק את התינוק להביא אותו אליה. התנוחה הזו נקראת תנוחת המעבר. אם אני רוצה לשנות את התנוחה הזו, מה שאני צריכה לעשות זה לקרב את התינוק יותר לגוף שלי, לשחרר את היד שמחזיקה את השד, ולחבק אותו בצורה שונה. זאת אומרת, אני מחליפה את הידיים, ועם היד הנגדית לשד, אני מחזיקה את השד, והתנוחה הזו נקראת תנוחה קלאסית. קצב הנקת הילוד זה לפי דרישת הילוד ולא לפי שעות. תינוק יכול לנוק מספר פעמים ביממה, בתחילת היום, ובהמשך היום יותר לנוח, וזה בסדר. בהצלחה לכם בהנקה, מי שמצליחה, טוב, מי שלא מצליחה, גם זה טוב. שיהיה לכם הכי חשוב שתרגישו טוב, ואין לי ספק שאתם אמהות לתפארת.